אני נולדתי אחרונה. אמא היה לה ארבע בנות ובן אחד. ואני נולדתי הבת החמישית, ובחוץ לארץ בנות לא רוצים אותן. רוצים בנים יותר. פה גם כן. כמה שפה אומרים אותו דבר, אבל אם אומרים בן, אז זה אחרת, אומרים בת זה אחרת. ובא, ואחר כך, כמו כל אמא אהבה אותי, כמו כולם, אוהבת אותה הרבה. איך קראו לי אמא שלך? אבא שלי ציון. ציון דידי. זה אבא שלך ציון דידי? כן. ואמא שלך? זוריה דידי. היו להם שמות נוספים? לא. זוריה וציון. וציון. ציון דידי, ציון משפחה. וזוריה דידי, אבל מקודם שהייתה ילדה בוחריץ. את איפה נולדת? בג'רבה. אז זוכרת את השם של הרחוב? שם, לא, לא חושבת. אין לנו שמות של הרחוב, אנחנו. אני הייתי על יד הסוק. נכון, בסוק, יש לנו סוק ביום שישי, בימים הערבים, מביאים ירקות ומה שיש להם למכור. ואנחנו הולכים לקנות ביום שישי, אם את הולכת לקנות ביום שישי, חיטה ושעורה וירקות וזה, ומנקה וטוחן ומנפה ומבשלת ועשת הכל. אם אבא עובד, אם היה עובד עם הערבים, הולך לערבים, אוכל להם את הדברים, תחשידים, זה וזה. ואמא, את יודעת מה היה עושה? אמא, נפות, את יודעת מה זה נפות? לא. נפה שמסתננים את הקמח בתשול. נפה, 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 נכון? קמח. היינו אור של כבש ומרטיבים אותו, מציעים לו את כל הצמר וחותכים אותו בחצי סנטימטר בערך, חוט כזה. אחר כך עושים אותו עגול ברגל ועושים אותו נפות. ונפות שלנו הלכו עד צרפת, מזרבה עד צרפת, בים הסוחרים וקונים אותו. כל יש לנו כאילו של קמח, של שולת, של יותר אבי, כאילו אחרון, וכל כאילו, זורקים את הכל מה שלא צריך. הם אמרו, צדרה, אתה לא טוב, כאילו נגמר. והיינו עבדים, זה העבודה שלנו, כולנו, כל האחים שלי וכולנו עם אמא, וברוך השם, היה לנו פרנסה בזה. לא הייתה לנו גדולה כמו כולם ככה, וזה נקרא הפרנסה שלנו הכי טובה. הכי טובה, וברוך השם. ואני התחתנתי בת 14, כמו שאמרנו, ונפתחה הארץ ואמרו לנו, יש מדינת ישראל. הבית שלי נראה בית ערבי, מסביב קיר, מסביב, וחידרים, חידרים, בתוך הבית, בתוך הסביב. וכאילו חצר בחוץ וקירות גבוהות. בתוך החצר יש לנו חידרים, כל אחד, נגידו אבא, אבא ואמא, אנחנו, ילדים, אח שלי התחתן, גם היינו גרים ביחד, לא כל אחד, כמו פה, כל אחד קונה את השיכון והולך. היינו, יש לנו דירה גדולה, אמא מחתנת את הילד, הילד נשאר איתנו. חתנה את הילדה, הולכה לבחור שלה. זה ככה היה לנו. והיה לנו בית גדול, ומקודם לא היה כל כך בנוי וגדול, אבל כשאח שלי גדל והיה סוחר ועשיר, אז בנה אותו טוב וגדול ויפה וזה, והמשכנו ככה. לאה, איזה שפות דיברו בבית? רק ערבית. ערבית. יש לפעמים, באים לנו מצרפת קצת, כמו שאח שלי יהיה סוחר, עובד קצת, אולי, כמו שאמרנו, לא רוצים לתת לנו ללמוד צרפתית, ולא רוצים, ותורה גם לא, תורה לא בצרפתית. תכף נגיע לבית ספר. לא. תכף נגיע לבית ספר. דיברו רק ערבית? רק ערבית. ועברית? בזמן האחרון, עכשיו, כן. אבל לנו רק ערבית, רק ערבית. דברים כמו שחשוב, כמו ש... את יודעת כבר ערבית? קצת. קצת, זהו, ערבית. למעלש, ויזלונה, וקולי,
זה מה שערבית, ערבית, ערבית. לא, אין לנו שפה אחרת. היית משפחה דתית? בחוץ לארץ, אנחנו דתיים. את רואה את הבן דוד שלי וגם דוד שלי וגם את כולנו, אנחנו משפחה דתית, דתית. וכל ג'רבה כמעט דתיים. אין לנו חז וחלילה בשבת, את רואה שבת שקית, אין שום דבר. רק הולכים לבית כנסת גברים, ואנשים בבית מסדרים את האוכל, מכינים את השולחן, מכינים ביום שישי כאילו מכינים את האוכל, אבל בשבת מכינים את השולחן, את האוכל, בבעל, בבית כנסת, יש לנו תחמים, תחמים, אבל תחמים אין לנו את הפלטה, את יודעת, אין לנו טבון, פן, פן עושים את הלחם, את הלחם, בידיים שלנו לחם, אם תצא אותו, עכשיו לחם מפרני יותר שווים מכל האוכל. ויש לנו מפייה, מפייה ביום בערב שבת, כל אחד יוקח את האוכל שלו למפייה, וביום שבת בבוקר שבאים מבית כנסת, עוברים על המפייה, מביאים את כל אחד האוכל שלו, מה שיצא אוכלים. החגים שלנו, שלנו, משהו מיוחד, כל החגים. אני זוכרת, כשנכנסתי לשוקה, מתי שעשינו שוקה וגמלנו אותה ליל שוקה, נכנסתי לשוקה, עד עכשיו מול העיניים שלי השוקה הזאת. איך הייתה לי מיוחדת. וגם בערב פסח, אנחנו היינו עושים משפחות, כמה משפחות של השכנים. ואנחנו הולכים למשפחה של השכנים, אלא הלכתי לשם על החדר שאיפה עושים את הליל השדר, עד, כמו שאמרתי לך עד עכשיו, כולו לבן. אנחנו לא על השולחן וקשות, אנחנו מידה. ושטיח וקריות, כל גבר יש לו קרית שלא לא יתעייב, יכול לקרוא מה שצריך, והאוכל שלנו מיוחד. למה מיוחד? אנחנו שוחטים כבש ואוכל, לא כמו פה, אוכל טרי ולא הרבה. אבל בחג יש הרבה, אבל טרי, כבש טרי, אוכל טרי, שמן זית, קמח נקי, קמח קמח. את האוכל שלנו מיוחד, מיוחד, רק קושקוש עם דגים. דגים מהים וקושקוש טרי, אם תאכלי, עכשיו לא, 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 לא. חיטה, ושעורה, גם עושים שעורה. וחיטה, ומדגים כל יום יש לנו מהים, טרי. קונים ומדים, בשר אין לנו כל שבת, כל השבוע, רק בשבת, את הכבש. אין לנו פרה, כבש, זה הבא, כבש. קונים בשבת כבש, קצת כבש, מה שצריך, ודגים ודוגן ומרקה וחריימה וזה, מהים מביאים ככה, מוכרים חבילות חבילות, נותנים, את נותנת 100, אני נותנת 110. אז כמו שעכשיו דללה, כמו שאומרים. ואני הייתי קונה למה אני אבא היה לי נפטר, ואח שלי היה עובד בטון, שהוא מזר בה, כאילו סוחר. אבא נפטר, אני הייתי בטולה 12. נפטר אבא ואמא, וגם הייתי קונה מהסוף את הדגים הכי טובים, באו למשפחה, למשפחה שלי. אמרו, מה זה ילדה קטנה, קונה לנו את הכי טובים, איך יכול להיות? זה באו ככה לזה, ואחר כך גם חויה היה סוחר, קנה סחורה, גנובה, לא קנה הוא, היו שותף. שותף שלו קנה סחורה גנובה, ונתן, לא יודע, לא יודעת, נתן, נעשה אותה על השם של אח שלי. אז הרגישו שזו סחורה גנובה, עשו אותו בבית סור. אם יש לה ילד אחד, אז בת כולנו, והלכה לטוניס, אם את זוכרת, טוניס, דרבה טוניס. נשארה שמה עד שיצא. יצא, הכל היה ככה, שנת גרמניה, לא היה לנו אוכל. לא הלכנו. למה לא הלכת לבית ספר? אמרתי לך למה. בתורה, הרבנים לא רוצים לתת לנו ללמוד תורה. את יודעת שאנחנו בצרפתית, נרשמתי. ללמוד צרפתית, והלכתי למורה שלי וזה,
והייתה מורה ומורה, כאילו ביחד. הרב שלנו, הרב שלנו, אמר, אין דבר כזה שתלכו ללמוד עם בנים ערבים ותצאו בצהריים ביחד, אנחנו לא מוכנים. היה דתי, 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 אם אנחנו לא דתיים, לא למדנו בכלל. כל גיל שלי לא למד, גם יותר קטן, גם יותר גדול, אבל עכשיו אני לא יודעת כלום. אומרים שכן לומדים וכן עושים את הכל, אני לא יודעת. אני הלכתי ורציתי ללמוד בתורה, הרב אמר לי, לאט, כבר את הגעתי לברסה, לא צריכה ללמוד יותר, זהו. אנחנו, בעיתים שלנו, אנחנו, היא, זרבה, היא, אתה אומר, ראיתי אותה. אם בכפרים, ערבים בכפרים, עובדים בחקלאות ובעבודה, בבנייה או בזה, ואנחנו אומרים בתפירה, בחניות, במסחר, זה עבודה שלנו. היו לך שכנים ערבים? לא, לא, לא. שכנים ערבים אחרינו בסביב. לא, אולי נגידו רחוקים עלינו קילומטר, חצי קילומטר. אם אנחנו רוצים במקרה משהו מהם, כאילו לפעמים רוצים קצת חלב, למה אנחנו אין לנו פרות, אין לנו זה, ורוצים לראות את החלב שלו, גמל, זה כבש, כאילו כשר. אז אנחנו הולכים חצי קילומטר, לא רחוק הרבה, אחרינו. אנחנו באמצע והם אחרינו. זה ערבי. והיינו, לא היה לנו בעיות, היינו עובדים איתם, אנחנו תופרים להם, אנחנו עושים את החנויות, אנחנו סוחרים, ועם עבודה שלהם חקלאות ובנייה, ואת יודעת, כמו שעכשיו אותו פה, ככה. וכשהייתה מלחמת העולם השנייה? אותו דבר, לא יש לנו שום בעיות. רק יום אחד, ביום שבת, ביום שבת הייתי משחקת עם הילדים, משחק עם הילדים, אנחנו, את הקליפה של הסוערות שאמרתי לך, בורקים אותה, מביאים אותה, עושים אותה רימה אחד, ומביאים חרוזים ולשקידים, כל אחד ישים בתוך הרימה, ארבע ארבע נגיד, או ארבע נשים, ארבע ארבע, ונסובב אותם ונתנו אותם חלק חלק, יש לנו ממנו זה וזה, אבל זה היינו יום שבת. ומה שיצא לו, אם יצא, עשה ארבע, יצא לו שיש, הרבה שתיים. זה עשה ארבע, יצא לו שתיים, הרבה, אישית שתיים. זה משחק ביטומי. אני רואה את החייל גרמני עומד על ידי. עומד, אני פה נגידו, אנחנו ככה בסביבה, עומד חייל גרמני. אני הסתכלתי ככה וראיתי חייל גרמני, מה הוא רוצה? ירדתי את הראש ואני לא יכולה לעשות שום דבר. אחר כך הוא הלך ואנחנו הלכנו כל אחד לבית ומספרים ככה וככה קרה. אמרו שהחייל הגרמני הזה אמר, אם לא תתנו להם, תנו לו 50 קילו זהב, כולנו יירוג אותנו. ביום שבת הרבנים שלנו על האוטו מבית לבית בשביל להביא את הזהב שיש לו בן אדם. משפחה שיש לזהב, לתת, שיציא לנו מהמוות. ועשו ככה, ואני אחרי אותו, אני הייתי, אמרתי לך, אני כל, אני רוצה לזה, ואני אחרי אותו, כמעט נתנו לו, אומרים, חצי מהסכום שאמר, ואמרו לו, מחר לגמור מה שאתה צריך. אז בואו, הוא גרמני, ובואו נגליד. אז אם תזהב לא לקח. עזב אותנו וברח. לא נתנו כלום כמעט. זה היה, אני ראיתי את הגרמני, היה מולי על ידי. ואחר כך היה לנו מלחמה, היה לנו כסדרה ואין לנו כלום. עם הערבים לא היה לנו שום דבר. כלום, לא באו לנו, רגיל. קצת יש, אין לנו אוכל מספיק. אבל הסתדרנו, כמו שאומרים. הסתדרנו מה שיש, אנחנו יכולים לעבוד ולהסתדר, לא כמו היום ילדים של היום, לא. לא יכולים, אבל אנחנו, אמא שלי וזה הסתדרה, והסתדרת מביאה, ועושים לחם ביד, ועושים הכל, הסתדרנו, ברוך השם. אחר כך, שאח שלי הלכו לטונש, ואמא הלכה איתו לטונש בבית סור, ובו, אז כל העושר היה.
היה לה, לא רק לנו, בכל עיר זרבה. הפעם הראשונה שאמרנו, אני חושבת, ביום שבת, יכול להיות שהיה ביום שישי, והתקולות היו ביום שבת, וכל כך שמחנו, יש לנו מדינת ישראל, יש לנו ישראל, ישראל ביד שלנו, והביאו לנו חול מישראל. מי הביא לך את החול? לא יודעת. אני יודעת ככה ביחד. את החול, נשקנו אותו, כאילו, עשו יוחד. אחר כך התחילו שרוצים ללכת לארץ ישראל, אבל לא זקנים, צעיר. וכולם, כל אחד שהוא צעיר יכול ללכת עליו. מי דיבר איתכם? היו מדריכים שבאו אליכם, אנשים צעירים? היו מצלינו, שהם ידריכו אותנו ככה וככה וככה. יכול להיות שבאו, לא באו מארץ ישראל, יש קשר ביניהם. לא, אני הייתי בסך הכל ילדה קטנה, אמרו, תלכי לארץ, תתחתני, תלכי לארץ, זה מה שהייתי, ילדה קטנה, אני בת 14 בסך הכל. אני באתי, הבאתי את הילד שלי בת 16, צחקו עליי בבית חולים פה, בהדסה קם. אמרו לי, ילדה קטנה, ומה את באה ל... אמרו לי, ככה, רוב, בג'רבה, שהיינו עושים את הצעירים לארץ ישראל, התחתנו יותר מהר כולה. ובאנו לביחד ככה, בג'רבה, כאילו, עלינו בבוקר בשעה 3, למה אסור לנו לעלות לישראל. אמרנו, אנחנו הולכים לטוניס. איזה שנה זאת הייתה? בשנת 48, בסוף, 48. עלינו, באנו בשעה 3 בערך בג'רבה, באוטו, הלכנו לטוניס, ושם בטוניס עשו לנו בדיקות. אני לא נשארתי הרבה חודש לטוניס ועליתי לצרפת. מצרפת גם כן חודש עליתי לישראל, אבל אחותי נשארה יותר, כמעט 7-8 חודשים בטוניס, ובצרפת גם יותר. אחר כך עלתה אחריי, אני הייתי בברדיס חנה, בית עולים ברדיס חנה, נשארתי 6 חודשים. באוהל, אני ועוד משפחה, במשפחה יש לי ילדה, אוהל בשתי משפחות, 6 חודשים בברדיס חנה. והיינו, בסדר, סבבים, מדברים, צוחקים, אוכלים בבית חולים, אוכל מגרנה ולחם, את יודעת, מגרנה, בוגריון, נתן לנו לחם ומגרנה ז'יתון. ומביאים את האוכל צהריים בבוקר, ולילה. ביום שישי באנו ללכת להביא את האוכל, הבינו אורז ופרוסות לחם שחור, לא היה מה את כל הלחם הזה, לחם שחור. נצאנו את האורז כולו תולעים. אחותי הביתי לה שהיא יותר גדולה ממנה, אמרה, יאו, כולו אורז תולעים, איך נאכלו את זה? זרקנו, והתחלנו לחפש מה לעשות, מה לעשות, אנחנו לבדינו פה ושם, אין לנו כלום, אבל מחפשים, לא, הם מסתדרים. סתדרנו, ברוך השם, סתדרנו. לאה, איך הייתה החתונה שלך? הייתה טובה, כאילו. מי זה החתן? הכרתם לפני זה? שידוף? תסתכלי. פה בהוסטל ג'רבה, מה שאומר אבא ואמא, הילדה לא תדבר כלום. אני במקום אבא ואמא, אח שלי, למה אבא נפטר? אח שלי, ואמא, אח שלי, רוב אח שלי, בעלי היה נגר עם אבא שלו, ועשו לנו נגרות בבית, וראה אותי, החמי, ראה אותי שאני, כמו שאמרתי לך, אני מכניסה את כל בני הזה וזה, אמר אחותך, היום אחותך, אני רוצה אותו לילד שלי. והתחתנו צעירים, גם הוא בן 15, ואני בת 14. התחתנו ובאנו לארץ כאן. ‫אז התחתנו פיבורים, ‫באנו בתשעה באב, ‫צום של תשעה באב, הייתי באונייה. ‫ואיך הייתה החתונה? ‫איך חגגתם אותה? ‫היו בגדים מיוחדים? ‫כן, חתונה, בגדים שלנו, ‫אבל מיוחדים. ‫מה זה? איך הם? ‫כן, מישהי, דברים יפים. ‫זה היה מישהי, פה יש לנו את הקופיה, ‫קוראים לה קופיה, כולה זהב, בנטואץ זהב, בגד חדש, חריר. זה אחת הקלה ואחת.
וכולם, לא רק אני, כולם. התחתנתם בבית כנסת? לא, בבית אנחנו. אין לנו לא עולם ולא כלום. בבית, למה בית של רוב הביתים שלנו, יש לנו חצר. כן. הרוב. בתוך החצר, בתוך הבית שלנו, בתוך הבית של החתן. אנחנו עושים כמעט שבעה ימים ושבעה לילות. חנה זכירה וחנה כבירה. ויחזמו לחתן, לתשתיר. כל לילה יש לנו תתחלה, תתפיל, חנה ביד, תתחלה שבע ימים או שבע לילות. כל יום יש לנו משהו, נשים את הכל, אוכל, דבך ובשר וקושקוש ופיתות. האוכל שלנו הכי טוב, פיתות וקושקוש ודבך, זה האוכל שלנו. והיה מיוחד, פעם אחד, החודש הזה לפני, אחרי בישך אמרה לי, אישה, תגידי לי, איך עושים את הדביך שלכם? בואו, תלמדי אותי. אני רוצה לה, אני אלמד אותך, אבל אם תעשו אותו מדויק. צריך הכל. לולה בזרבה היו ככה. שבע ימים, את ראית עכשיו, שבע ימים ושבע לילות כמעט, אוכל, בשר, רף, בריק, בריק, נוגה, מוכרים שמה. ובאים מכל, אפילו מצרפת הבאים, מתונש עד, מתונש עד דרבה, כאילו אומרים. ובאים לבקש ולהתחנן לרבע שלהם, כמו שכל אחד לבקש. ואוכל ובאים שם. מה מיוחד? למה באים לשם? מיוחד, לרבע מיוחדת. רבע הייתה מיוחדת. כולם באים. את יודעת שנכון בטריפוליטאי, יום אחד הראש ממשלה שלהם נתן לערבים שיעשי בהם מה שהם רוצים ביהודים. את יודעת מה עשה בהם? אמרו לי ככה. לקחו להם כל, סרקו להם אוכל בגז, לא היה גז, בצל, סבכו להם. זהב לקחו להם אוטו, לא נותנים להם להיכנס לבית. ואחר כשנגמר את היום הזה ובואו לגריבה, את יודעת איזה בכי. איך היה להם, אני זוכרת, ואני ילדה קטנה, לא? בכי ונתנו ככה, מה שיכולים לתת, נתנו לגריבה. וואי, אנחנו כבר חיים מחדש. חיים מחדש. גריבה הייתה מיוחדת וכולם. ‫שאת ראיתי כמה היו נשים. ‫כל את היום אני לא יודעת כלום. ‫אני לא יודעת, אבל היו באים כולם, ‫ומסתובבים בשפר תורה, בריבה, ‫ביוטים, שירים, ‫וכל הלילה את האוכל שאת ראיתי, ‫זה היה לריבה. ‫וכשבאתי לארץ ישראל, ‫אני אמרתי, באתי ביום שישי, ‫נצרתי שבאתי בחיפת של המשפחה שלי, ‫אחר כך ביום ראשון שלחו אותנו ‫לברדיס חנה, ‫נתנו לנו את האוהל, ‫את האוהל בשתי משפחות. ‫משפחה שנייה יש לה ילדה, ‫נשארנו שבע, שש חודשים שם. ‫אחר כך אמרו לנו, ‫נגמר לכם בית עולים, ‫אם אתם רוצים. ‫אנחנו באנו לבאר שבע, ‫מברדיס חנה לבאר שבע, ‫כמעט שלוש שעות לא היה עץ בדרך. ‫באנו לבאר שבע חול ושמש. זה היה. לא היה כלום, לא היה כלום. ואיפה ישנתם? פה, גם באול חודש. גם באול, שם עכשיו יש סוק, זה שם היה אולים ותעולים. ישנו חודש אחד. אחר כך, בנו שיכון דרום, 36 מטר מרובע, אז נתנו לנו אותו של עמידר. משלמים קצת שכר עמידר. ‫אחרי כמה שנים אמרו, ‫יש מכרז שמי שרוצה לקנות את הדירה, ‫מורידים לו כל מה ששלם שכר דירה, ‫וישלם רק ככה וכך. ‫אני קניתי את הדירה, ‫אני אמרתי, אני קונה את הדירה, ‫קניתי את הדירה. ‫פה בשקונדרום, פה אבל היה 36 מטר מרובע. ‫את ואחותך עליתם? ‫-מתי ישר? ‫אחותי, יש לי אחותי, ‫עלתה ראשונה ראשונה בירושלים. ‫אחר כך אני ואחותי עלינו, ‫אבל אני עליתי לפניה למה אני... ‫היה לה קצת בעיות, ‫כאילו, את יודעת, שבודקים פה ושם, ‫ואני עליתי לפניה לברדיס חנה ‫חודש אחד כמעט. ‫היא באה איתי לברדיס חנה. ‫היא באוהל, נגידו, יש שתי
במחנה. יהיה במחנה אחד ואני במחנה אחד, אבל קרוב עלינו וכל יום ביחד. ואח שלך ואחותך הנוספת? לא, לא, אח שלי אחרי הרבה שנים. כמעט 30 שנה שבאו לארץ ודקן, ונשאר, היה בשיכון דלת שם. אשתו רק השנה נפטרה, אבל הוא נפטר לפני כמה שנים. גם הוא נקבר בירושלים. אמא ואחותי ואחותי, כולם כמעט בירושלים. על הילדים שלי. אמרתי לך, הילד הראשון שהבאתי אותו ב-16 בביתר. פה, צחקו עליי, אמרו לי, את ילדה קטנה ובאתי ללדת. אחר כך גדל את הילד, ואת יודעת שפה לא היה לנו כלום. והוא לא סתה ממני, אין פריג'ידיר. יש מקרר, קונים קרח ביום שבת, בשעה 2 בבאר שבע היה חם. נגמר הקרח ולא יודעים מה לעשות לאוכל. זה הראשון. עבדתי כל כך קשה כמו שארבע ילדים שגדל לי. אחר כך הבאתי עוד ילדה, הבאתי עוד ילד, נפטר לי בשש חודשים. אחר כך הבאתי עוד ילדה, בתוך החלום, אומרת, אתם לקחתו לי את הילד ונתתו לי ילדה, לא מספיק ילדה, לא מספיק סחורה. אמרו, זה מה שמגיע לך, זה בחלום. זה בחלום. לאה, בתור בת, עם ארבע בנות ובן אחד, זה מה שאת אומרת בחלום? ככה אני, בשביל זה אני אומרת את זה. בגלל שאני כבר יודעת מה זה יש. זה כבר. ואמרו לי, זה מה שאת מגיעה לך. טוב, אמרתי, אם זה מה שמגיע לי, נקבל בטובה. קיבלתי בטובה, ואהבתי אותה הרבה הרבה הרבה. אחר כך הבאתי עוד בן. עוד תמר, עוד ילדה, תמר זה אמא של מירב. גם היא הייתה טובה, הייתה טובה. לא שומעים ממנה מילה. אחר כך הבאתי בן קוראים לו ישראל. הכל, אני אמרתי לך, את הילדים שלי, שיהיו לך להחביר לכללו. כולם ברוך השם, תודה לשם, תודה לשם. ברוך השם. היא אמורה. יש דברים שאת מלמדת אותם, שהבאת מהבית של אבא ואמא? יכול להיות מאמא ואבא. אבל אני באתי קטנה את הלימוד שלי, וכמעט לבדי. אבל יכול להיות, את יודעת, חייב להיות מורשת של אמא ואבא. כל בן אדם, כמה שלא ייקח, יזכור את הדבר של אמא ואבא. ואני, ברוך השם, ילדים שלי כמעט לא קיללתי אותם, לא צעקתי עליהם, לא הרבצתי להם. ברוך השם, תודה לשם. תודה, תודה. ביקרת בתוניסיה מאז שעלית? לא, אני לא הלכתי לזרבה. מהרגע שבאתי, לא הלכתי לזרבה. אחרי כמה שלושה, ארבע שנים אמרו לי, אמא, בוא ניקח אותך, בוא ניקח אותך. אמרתי, אני לא רוצה ללכת. זרבה אני מכירה אותה, לגריבה הייתי בתוכה. אני מתי שהייתי בלגריבה עובר בחיים חולה, עצה דרסה שם בלגריבה, והייתי קטנה. דרסה שלא עומד, הציפור עומד. זה בחיים חולה, אני חושבת, יש לי פה בחיים חולה. הציפור היה עומד בדרסה שלו, ואני הייתי קטנה ככה. זה זוכרת אותה, ולא... זה לגריבה. את לא מתגעגעת לשם? מה? את לא מתגעגעת לשם? לא, לא. מתגעגעת. אז רציתי לכתוב, בכלל לא. אני מפחדת, אני רוצה למות בישראל. ואז כן. אני לא אהיה הולכים. אחר כך, מה שרציתי ללכת, הייתה את המלחמה. גם אמרתי, לא מגיע לי, ואני לא רוצה. אני רוצה פה בארץ. מה שאני מדברת, כמעט שומעים אותו, עושים אותו. כמעט, לא נגיד לך, כמעט ל-100%, אבל לא נגיד 100%. מה שאני מדברת, אפילו עכשיו, ילדים גדולים, ויש להם ילדים, יש דברים ששואלים אותי, בעזרת השם. העברית שלך, את למדת באולפן? כשהגעת לארץ, למדת באולפן? לא. למה לא?
למה לא? נכנסתי לרעיון, ואני בבית עולים, ובעלי עובד קשה, ואני לא למדתי ולא הלכתי ללמוד. אבל מה שלמדתי ככה, זהו. מה שמתחתי זה, למדתי קצת מה שאני יודעת. ברוך השם, אמרו לי מאיפה את למדתי, אמרתי מה לא למדתי, לא למדתי כלום. שלחתי לצבא להתנדב, ראו שאני יודעת, תחשבון, יודעת את זה. אמרו לי מאיפה את למדתי את כל אלה, אמרתי לי לא למדתי כלום, אבל איך את יודעת? אמרתי אני יודעת מהראש שלי. בעלי עבד נגר. כמו בתוניס. את הנגריה, יש לנו נגריה פה, שעובד הבן שלי. נגרות. ואת עבדת? אה. עבדת? אני? לא עבדתי. אני עבדתי, תדעי לך, כל, אמרתי, כל ילד שבן אדם מגדל אותו, כאילו עבד עד שיגיע ל-18 שנים. את העבודה, כאילו עבד 18 שנים. ילד שבן אדם מגדל אותו ואותו ונמצחתי ורואה ומבשל לו זה לא זה. כאילו... מבחינה קוסקוס? כל הכל. שווינז, את יודעת מה זה שווינז? פלאפל. אני עשיתי להם את הכל. את הכל. אני, יש לי, גדלתי כמה ילדים, כמעט לא אכלנו אוכל מבחוץ. מה הדבר שהם הכי אוהבים לאכול אצלך? אוכל. קוסקוס הראשון. קפיצות השניות, דביך השלישי, דמריך הרביעית, אחריימי חמישית. עשינו גם אוכל בלי בשר, בלי דגים, כלבינה וחטע וכל הדברים האלה, אם את חושבת אותם, אם את יודעת אותם. חטע, עכשיו נעשה חטע. את יודעת, בזמן המלחמה של שיני, המלחמת הראשונה, והיינו בתוך הבית, ואין להם מה לעשות, אמרתי, בואו נעשה לכם קטע, אומרים, זה קטע חתיכת לחם, אני, אנחנו לא רוצים, אמרתי, מי שלא רוצה, יאכל משהו אחר. עשיתי להם קטע, גמרו אותו, ואמרו, עוד הבטל נגמר. את יודעת מה, זה קטע, כמה טובה, וכלבינה, וזה, כל הדברים האלה. אפונה גם, דרך אפונה, עדשים, הכל עשינו, עשינו הכל. עדשים, אפונה, קטע, כלבינה, כל האוכל. שועית, הכל. חמים, חמים בשבת. החליטה, אם לפעמים תאכלי את החמים בשבת, אתם עושים אחרת, אנחנו קצת אחרת, אבל זה כמעט אותו דבר. והטופס של מרוקאים או של טוניסאים הוא קצת קצת. יש מישהו מהילדים שמדבר ערבית? כמעט, מדברים קצת, מילים, לא... לא, אמרתי, העברית מדברים, אבל לפעמים נדבר ערבית עם אחותי, עם זה, הם תופסים כמה מילים. יודעים, מבינים, אבל לדבר קשה לדבר. מבינים, כאילו, הנה, כמו שעשב על ידה. הם למדו, וזה, לא חושב. לא. יש לי גם ילדה במושב שרשיר, במושב זמרד, גם שם מדברים יותר ערבית, אז נדבר, אבל דיבור לא... לא כמו שלנו ככה, דיבור ערבית. ערבית טוניסאית. כן, ערבית. ערבית טוניסאית יהודית. טוניסאית אחרת לגמרי, ברור, ברור, כאילו, דיבור שלנו ברור. אבל זה ככה, כל אחד למד מה שהוא למד, זה בסדר. אנחנו צעדיו כאילו אבל של שיחה זו חלילה בן אדם נפטר. זה צעדיו שלנו, בג'רבה, אבל. לא לובשים חדש, לא מתגל חיים. לא אוכלים בשר בשבעה ימים, לא בונים ולא קונים, לא עושים שום דבר. 20 יום של התשעה באב. וממש אבל שלנו, לא עושים כלום, כלום, כלום. זה ישנים ברצפה בתשעה באב? ליל תשעה באב. עושים אבן בראש, על הראש שלהם במקום כרת. היינו עושים אבן במקום כרת. כאילו ממש, את יודעת מה קרה. אנחנו כולם, מתי שקוראים את המגילת איכה, כולם בוכים. אכלו את הילד, אכלה את הילד שלה, אתה יודע, זה לא קל. אנחנו קשה, זה לא ידענו. ושם הכל כתוב בתורה, תופסים את התורה. מי שאומר לנו תורה, זהו, קדוש ומקודש. הרבנים, היה הרבה מחלוף עידן, הרבה משה כהן, הרבה... הרבה ששי כהן גם אני חושבת,
הרבה חמיש, כהן, הרוב כהנים, הרוב. חיזר ברוב יש לנו הרבה כהנים. זה כל הרבנים שאני זוכרת אותם. מלמדים את הילדים תורה וזה, לשיר אני כל כך, יושיף הסודך, מתית לו המורחל, עזובו מלכתיר, עזובו לאחוותו זדה, אחוותו נגרו מנו, ורמאו פי ביר גרח, בלי מה שמע, קרב וחדו שמע, הקרב וחדו שמע, אך אף אחד לא נגע בו, ילכו לצד ולא נגעו בו, אז תעדר, בואו, סוחרים, וראו בבאר, באו סוחרים, ובאו בבאר, שם יש מישהו, יצאו אותו משם מהבאר, ואמרו, זה יחדים לזה, עובד, עובד שלנו, לקחו אותו, לקחו אותו, אז עברו על, עבר על, עבר על הכבור המו, ישב שם בוכה, ומדבר ומספר לה מה קרה לו, איך עשו לו, איך זרקו אותו בבאר, ולא רצה לזוז. הסוחרים אמרו, מה נעשו לו? זה בטח יהודי ובטח כסיר, אם נעשו לו משהו, לא נוכלו. כדאי לנו לבוא לו בטובה. אז יבואו לו בטובה ונתנו לו לשבת עוד עד שגמה, ולקחו אותו, אמרו, זה לא יכול להיות איתנו, שהוא יהודי כסיר, אם נעשו לו משהו קטן, אנחנו כולנו הלכנו. ישר, ישר הלכו למצרים, לבוטיפר, לראש, כאילו בוטיפר. אמרו לו, יש לנו ילד מיוחד. ילד מיוחד, אם אתה רוצה להיות יהודי, תיקח אותו, שיהיה לך חדים שלך ויעשה לך את הכל. יושב היה יפה מאוד, חרוץ מאוד. מדבר יפה, אשתו של פוטיפר עשתה את זה, והוא בורח ממנה. יום אחד תפסה אותו בכוח, יצא מהחולצה שלו וברח לה. אז היא אמרה שעשה ועשה ועשה, את יודעת, הפיכה את כל הדברים האלה, הכניס אותו לבית סוהר. למה הייתם שרים את השיר הזה? מתי הייתם שרים? למה שרנו את השיר? יש, מי שיודע, השיר, מה שקרה לו בדיוק בשירה, אנחנו יושבים בחתונה או באיזה מקום ככה, אחותי הייתה יודעת לשיר אותו יפה יפה. לשיר אותו בשירה, איך קרה לו בדיוק, איך עשו לו חיים שלו, איך בא למצרים. מצרים היה בן אדם, אברהו נתן לו את הכל ביד שלו, ראה אותו בן אדם מיוחד, חכם, יפה, עשיר, יודע מה לעשות, נתן לו את הכל, אמר לו, אתה תהיה בעל הבית, אני... אני למעלה ואתה על ידי, טיפה קטע קטע. בחתונות שרים שיר שהוא עצוב? אה, כן. בחתונות שרים שיר על יוסף שהוא עצוב? כן, כן, ביום שבת כן. ביום שבת כן, את היושב. בחתונה? כן, בזמנו, עכשיו, מתי שתהיה קוראים את הברסה שלו ויש חתונה, וכן, בחתונה. שירים כל השירים. בשבת שלום, בשבת שלום. גם, לא, נגידו, עכשיו, עוד מעט יש את הברסות, כאילו בחורף. אז אם יהיה לנו חתונה, גם שרים את השיר של יוסף סודיק ומשה רבינו גם, של שבועות. כן, אבל שמשל היא מבינה, משה רבינו של שבועות. זה עצוב, אבל יוסף עשה את הטוב. הוא קרא לו אחר כך היה טוב, אחר כך היה מלך במצרים. תסתכלי, בן אדם חייב לעבור תורה, ויעבור את הטוב. עכשיו, יושב, היה לו רע, היה לו קשה, אבל מתי שנכנס לברעו, והיה בתוך בית של ברעו, ונתן לו את הכל ביד שלו, ואשתו כבר הסתגעה, הסתגעה. כן. אחר כך הכניס אותו לבית סוהר, והיו בשתיים איתו בבית סוהר, חלמו את החלום. היו סוחרים נוחרים, הייתי ירושלים, את הכל היו בסוף יבואו, יגידו לי, לא הרווחנו, איזה יום. אגיד להם, אתם לא הרווחתו? אני לא רוצה כלום, אל תתנו לי כלום, אל תתנו לי. אני רק נגיד להם, אל תתנו לי, אם יתנו לי כפול. סוחרת בנשמה. אני לא רוצה, באמת, באמת, אם לא ירוויח, אני לא רוצה, זה אמת.
אבל אם הוא יגיד לי ככה, להגיד לו, תן לי ואין לי, לא, אני לא צריכה. לא, ברוך השם, מה שיש, אני יכולה להסתדר. הסתדרתי בהכל, ברוך השם, תודה לשם. הסתדרתי והסתדרתי בהכל, כאילו איש לברכה מהשמיים, ברוך השם. ברוך השם, ברוך השם. נתתי להם, נזכרתי להם משקלות, שמרתי להם על הסחורה, עשיתי להם תה, עשיתי להם את האוכל, את המרמום, את המרמום. המרוקאים רוצים אותה חריפה. ושתוני זה הם ניתן לרע שלהם את הביצים מול הלוף, קופסה לוף כזה. הם רעבים, את יודעת, הם באו משעה שתיים, עד שעה אחד או שתיים לוחות. מה שתתני להם, יהיה להם בפי שלהם דבש. כן. דבש. ויגידו לך, אלופת תעודה, מה את עושה? ואלופת תעודה, בעיית עין. ואני, אומרים לי, בערב אומרים לי, לא הרבחנו. אני אגיד להם, אל תתנו לי, אני לא רוצה כלום. לא, מה פתאום יתנו לי כפול? ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. אלו את המושבים, אני בנגריה הייתי, אני קצת בנגריה, אמרתי לך, הבן שלי. הבתים, אפילו שכנה אמרה לי, למה היא הייתה ראשונה ממנה, אמרה לי, מה את עושה להם? שיבואו רק לך. מה שאת אמרת לי, אני עושה לי כלום. אני נהל ידיך, כל אם את רוצה לא לעבוד, אני לא לעשה כלום. זה מה שאני עושה, זה היה. ברוך השם, ברוך השם. תודה רבה, ממש תודה. תהיו רק בריאים, תהיו רק בריאים שתצליחו. ותגידו שמה תצליחו, לאנשים, תסתכלו על הכל.